ועכשיו אני עושה לייק באופן אישי לאומנית גדולה, שאני שמח לארח אותה כאן באולפן שלנו, יסמין לוי, שלום, בוקר טוב, שנה טובה. שנה טובה. שמחה לראותך, בסדר גמור. את הגעת לכאן גם עם הילד שלך. נכון, מיכאל שלי. כל הזמן אמרתי, כשאני אומר מיכאל שלי, אז כבר הייתי מתרגשת מכל השירים שנכתבו על השם הזה. יפה. אז זה בעצם דבר מאוד חשוב שקרה לך לפני כמה? לפני שנה וחודשיים. כן. ובתקופה הזאת, אחרי הלידה ולפני הלידה, הספקת לעבוד ובעצם להקליט אלבום חדש. נכון. הופעתי ממש עד חודש לפני שהוא נולד, ומיד כשהוא נולד טיסות והופעות, ותוך כדי עבודה על אלבום, שנמשכה כ7 חודשים, לא היה פשוט, בהחלט לא פשוט, אבל כשזה נולד וכבר יוצא החוצה, אז התחושה יותר של הקלה אפילו. אז התהליך הזה שעברת, ההיריון והלידה, באים לידי ביטוי בחומרים האלה שהקלטת? יש... לא, אם לומר את האמת, הקושי שלי היה זה שלא הספקתי לחוות כל כך את האימהות. ומיד יסמין הזמרת, וקצת רציתי להיות אימא של, קראתי לו ליברטד, כיוון שגם יש בשיר עצמו... לאלבום. נכון. כן, ולשיר כמובן, כן. יש שני דברים. בשיר עצמו אני פונה לנשים מדוכאות, שחיות תחת דיכוי, הרבה בעולם המוסלמי שאני מופיעה בפניהם, בטורקיה בעיקר, וגם בעולם שלנו, החרדי, ובכלל, לא רק נשים, אבל שלא יכולות לחלום ולחיות חופש, שזה הדבר האלמנטרי הבסיסי שמגיע לכולנו. אבל לי יש ליברטד מסוג אחר, אני חושבת עם ההתבגרות, משהו יותר נפשי ורגשי. אני חושבת שרק עכשיו בגיל 36 יש לי איזה סוג של חופש נפשי עם עצמי. אז אנחנו נשמח קצת להתבשם בחופש הזה שלך כאן בשידור חי. מה את הולכת לשיר לנו עכשיו? אני הולכת לשיר Olvídate de mí, תשכחי ממני. זה שיר שכתבתי והלחנתי, והיה לי הכבוד הגדול לשיר אותו עם בויקה, קונצ'ה בויקה. בבקשה. תודה רבה. Cadenas de su vida, prométeme que no perderás jamás la esperanza de volver a amar igual que me amaste, igual que te amé. Olvídate de mí, olvídate. Llegó el momento de irme. Olvídate de mí, olvídate. No te mueras conmigo. Olvídate de mí, olvídate. Un nuevo encuentro. Melancolía, mi mujer perdida, atrapada en las cadenas de su vida. Que no perderás jamás la esperanza de volver a amar igual que me amaste, igual que te amé. Olvídate de mí, olvídate. Llegó el momento de irme.
olvídate de mí, oh, olvídate. No te mueras conmigo, olvídate de mí, olvídate. Este un nuevo encuentro. וואו, וואו. אם רציתם לדעת איך נשמעים השמיים, עכשיו גיליתם את זה, את יודעת שאת שרה באמת עוטף את האולפן הזה, מין כישוף, כסף שמימי שכזה, שאין לו שיעור. יסמין לוי, הופעות, אני מבין שהופעת הבכורה אל האלבום הזה תהיה בלונדון. נכון, בברביקן סנטר, אבל אחר כך באוסטרליה, משם, אבל אנחנו חוזרים לכאן, למשכן האופרה בינואר, וההתרגשות גדולה, ואנחנו נבוא עם כנרים, שהקלטתי בטורקיה למעשה כנרים, אז אני רוצה להביא את כל המגוון הזה של האלבום למופע. לא פשוט, אבל מאוד מאוד מרגש. את תערכי במופע בלונדון עוד אמנים, או שאת תהיה סולו על הבמה? נכון לעכשיו סולו יהיה מופע מקדים, אבל אתה יודע, אנחנו בדיבורים עם בויקה שתבוא. העניין הוא שהיא כל כך עסוקה, ואני זה תמיד קשה להיפגש אחרי הדואט באולפן, ליישם את זה הלכה למעשה בהופעות, זה לא פשוט. יסמין, אנחנו נסיים עם ליברטד, השיר שבאותו את מקדישה לאנשים. נכון. באשר הם. באשר הם. וגם לאנשים באשר הם. בהחלט. תהיו חופשיים. ותחלמו, ותגשימו. יסמין לוי. תודה רבה לך. הנה החופש שלך. שנה טובה. שנה טובה. והרבה מזל טוב על הילד שהוא כבר יחסית גדול, אבל אני רואה אותו פעם ראשונה וזה משמח וממלא אותי אושר גדול. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. להתראות.